שיר לנרקומנית שמעוררת בי זעם, ולא נתתי לה מטבע, בגלל שפעם היו לה פנים יפות ושלמות, והיום הסמים אכלו לה את הלחיים, והיא נראית כמו גבייה שמבקשת מטבעות. ולאנדרי השיקור נתתי שניים, ולה לא נתתי. ולאנדרי אמרתי שכתבתי עליו שיר, ואנדרי שמח ונעמד לצידי בפינת הרחוב ושוטט מסביב, ולא רצה ללכת. ואז היא באה עם משהו שהיה פעם חיוך, וחבצה והשתדלה לעלות את הלחיים, ואמרתי לה שנתתי כבר הכל לאנדרי, והיא חייכה בבושה והלכה, ואני סחבתי אותה על גבי הביתה, ולא יכולתי להירדם, מפני שגופה גיהנומי עודו בוער, ואחרתה שלא נתתי לה שקל או חמישים, בסך הכל שטר ששוכב לי בארנק, בסך הכל כרטיס כניסה למשהו שקשור בחיים.